ברוכים הבאים, או ברוכים החוזרים לפודקאסט של מדיאדום, שבו אנחנו לומדים עסקים קטנים, ומנסים להבין מהם איך אפשר לגדול, איך אפשר לשווק יותר טוב, ואיך לבנות עסק מצליח ומשגשג. והיום נמצא איתנו ערן יעל. שלום לך ערן. שלום, שלום וברכה. מה שלומך? בסדר גמור, שלומי מעולה. אז אחד מהנושאים שהתחלנו כבר לדבר עליהם, ככה תוך כדי, זה יעדים באופן כללי. כן. אם אתה יכול, תחזור בשביל הצופים שלנו בדיוק מה אמרנו לגבי הנושא הזה. כן, אז נתחיל ישר מהיעדים או מי אני, מה אני? קודם כל, זהו, זה בדיוק העניין. אני רוצה קודם כל שתתחיל מהיעדים, ואז נהפוך את זה בסדר. אז היעדים שלי, זה בתחום שלי, מהתחום של הפעילות הגופנית, של בריאות הנפש, בריאות הגופנית. אני מורה לחינוך גופני היום. שנה ד' בתואר ראשון לחינוך גופני, ו10 שנים בתחום. היעדים שלי כיום, קודם כל, לפי החזון שלי, שילד יתמיד בפעילות גופנית, שאני אגרום לכמה שיותר אנשים, וכיום אני מתמקד בילדים, להתמיד בפעילות גופנית, כי זה אחד היעדים והמטרות של בכלל במשרד החינוך. שיש לנו, אני נגיד מעביר שיעור חינוך גופני, הרבה ילדים מהבית ספר לא אוהבים ספורט. זה יחס, מה זה לא מתמידים, לא במסגרת. מה שאתה מדבר איתי עליו עכשיו זה יעדים מקצועיים. כן, אוקיי. אז אני שואל אותך משהו אחר, זה גם למה רציתי שתציג את עצמך אחר כך. אני שואל אותך מה היעדים העסקיים שלך, לפני הכל, כי מה שעשית פשוט חשפת עכשיו את כל הפואנטה, אבל לא נורא. אז אני אומר, תן לי את היעדים העסקיים שאתה בונה עליהם. כן. אתה יודע, קשה לי, מה זה קשה לי? שאתה שואל אותי יעדים באופן טבעי, זה בא מהמקום האמיתי שממנו התחלתי לפתוח את העסק, כאילו מהאהבה למקצוע, להפוך אותו מהובי למקצוע. אני מגיל צעיר התחלתי כשחקן כדורסל, ומכיתה ו' הצבתי לי מטרה להיות שחקן כדורסל. ואז כאילו הפן המקצועי ישר היה, כאילו כבר מאוד בהתחלה כבר ראיתי זה כסוג של עסק, כן? זה מטרה, אתה מסמן לעצמך מטרה להיות שחקן. אז היעד שלי העסקי, אני חושב שהיעדים העסקיים מאוד משתנים לי, כן? מה זה מאוד? אני מאוד גמיש מחשבתית, אני חושב שהגמישות המחשבתית זה חשוב לעסק. אז היעד העסקי מבחינת, כן, לפתוח מרכז. אני רואה את עצמי, את הוויז'ן הזה, לפתוח מרכז בריאות של פעילות גופנית. כרגע אני מתמקד בילדים, אז אולי ילדים, וזה כנראה גם יהיה גם למבוגרים, שבן אדם ייכנס לתוך, זה נראה כמו קאנטרי כזה, אבל מאוד, אני עדיין לא, אני רואה את זה כרגע כמודרני, אבל זה יכול להיות אפילו יישוב, משהו כזה כפרי, זה יכול להיות גם, ואני גם רואה את זה גם כמקום שזה בניין, שיש שם אולם כדורסל, שבעצם אולם ספורט, כמו בבית ספר, הכי מקצועי שיש, שאפשר לשחק שם את כל הענפים. מורה לחינוך גופני, אז המטרה שלי בתוך מה שאני עושה, זה לתת לילדים כישורי חיים, שבסוף הילד ילך למגרש המשחקים, וידע לא להרגיש, לא להיות אאוטסיידר, לדעת מה עושים, מה זה, מה מתבצע פה, והוא יוכל להשתתף. אז הוא נכנס לתוך המרכז הזה, ואני נותן לו בחירה. היום בבתי הספר אין בחירה לילד כל כך. ואני רוצה שיהיה לילד בחירה, וכך הוא יוכל להתמיד. זאת אומרת, שהוא אומר, כל החברים שלו הולכים לשחק כדורגל, אבל הוא לא אוהב כדורגל. אז אני בתוך המרכז הזה ייתן לו את הבחירה שלו, שהוא יבחר את מה שהוא אוהב, יהיה לו חונך, שהוא בעצם יהיה המנטור שלו, והוא יהיה המורה שלו, המאמין שלו, ויש שם גם, יש שם את כל הענפי ספורט, אלה שאני בעצם, כרגע אני חזק בהם ואני מאמין בהם, שאני חושב שילד צריך שידע לשחות, כמו בתורה שאומרים שהאבא צריך ללמד לשחות ולרכב על אופניים, אז יהיה לו שחייה, לא בתוך אופניים, אבל שחייה, ידע לרכב על אופניים, ואז את הבחירה שלו, ידע אם הוא רוצה להמשיך לשחות, הוא רוצה לשחק כדורסל, כדורגל, יהיה לו את הדברים האלה. ויש שם בנוסף גם בריאות הנפש, זאת אומרת
דרך הספורט, דרך התנועה. זה יכול להגיע מענפי ספורט, זה יכול להגיע מיוגה. היום עושה ריטריטים. אז יש שם סדנאות של בריאות הנפש, דרך המים. מאוד מאמין במים ככלי טיפולי, יוגה, מה שהיום אנשים בדרך כלל קיים הריטריטים. זה היעד העיקרי, אתה אומר. זה היעד העיקרי, ומבחינת... עכשיו דווקא הייתי רוצה שתספר לצופים שלנו קודם כל מה אתה עושה היום, ומי אתה? כן, אז שמי ערן יעל, אני בן 28, מאשקלון, נולדתי במושב ניר בנים, מועצה אזורית באר-טוביה, ובילדות שלי גם גרתי בערד, והיום אני באשקלון 12 שנים, אני מורה לחינוך גופני, סטודנט שנה ד' בתואר ראשון לחינוך גופני, ויש לי חוגי ספורט וחוגי כדורסל באשקלון כיום. זהו, אתה אומר. יפה. כן. אז אני אגיד לך מה, קודם כל שאלתי אותך לגבי העניין של היעדים העסקיים, מהסיבה הזאת שמי שיצפה בפודקאסט הזה, גם יחשוב בעצם בצורה דומה, ואני רוצה כאיש שיווק לבנות את זה, ככה שיהיה גם לך וגם לכל מי שרואה, יותר קל להבין את הקונספט הכללי הזה של יעדים. אז חלק אתה יודע, מהפודקאסט עצמו זה שיווק, זה פרסום, זה איך עסק מתנהל וכו'. ולמה היה חשוב לי העניין הזה עוד לפני שהתחלנו? זה כי בסוף יעדים זה המקור שמניע עסק. זה המנוע, זה מה שמזיז את הדבר הזה. כי יש לנו איזשהו ויז'ן. לך יש ויז'ן של ריזורט כזה מגניב, שאפשר לעשות בו כושר, ואפשר להבריא את הגוף ואת הנפש בתוך הזה. אני מבין נכון פחות או יותר? נכון. אז הוויז'ן הזה הוא מורכב מהרבה דברים בדרך. הרי לא יקרה מצב, לא משנה מה, שמחר תתעורר ופתאום עומד ריזורט מוכן. זה רוב הסיכויים לא יקרה. אלא אם כן, תקבל הזמנה להיות מנהל של מקום מוכן. יתקבל אותו כן, אבל בדרך יש הרבה מאוד יעדים קטנים. עכשיו, לכל עסק צריכים להיות המדרגות האלה, הצעדים האלה. יש את הוויז'ן הרחוק, הגדול, היפה, ויש את כל הוויז'נים הקטנים שבדרך. אבל הם צריכים לנוע בצורה שהם אחד אחרי השני לכיוון מטרה יותר גדולה. כשדיברנו קודם אמרת יש כמה יעדים ויש, העסק הוא מורכב מכמה יעדים. אז מה שאמרת בסוף זה יעד אחד. אין דבר כזה כמה יעדים, כי כמה יעדים זה מבלגן מאוד. אבל כן יש סריה, יש סדרה לכיוון היעד העיקרי. נכון. ובמובן הזה גם אם אתה חושב על שיווק, פרסום, גידול של העסק וכו', כל צעד אמור להוביל לאותה מטרה ראשית. כן. אני יכול לספר לך את הוויז'ן הכללי שהיה לי פעם. היה לי חלום בתור ילד לקנות שכונה. ממש שכונה, 5-6 בניינים. אוקיי. לקנות נדלנית כאילו את הדבר הזה, ולהזכיר למשפחות שיש להם בעיות כלכליות ל5 שנים, בסחירות נמוכה. ולהקים בפנים מרכזים קהילתיים, ומקומות שאפשר גם לעבוד בהם, וקורסים וזה. עכשיו, אשתי קרא לזה כלא, אני לא יודע איך זה. אולי אתה רוצה שיקום אולי. זהו, אני לא הייתי קורא לזה לא שיקום ולא כלום, זה פשוט, לקחתי את המודל הזה ממקום, אני גדלתי ברוסיה, כשהייתי ילד, אז זה היה מקום שהוא מרכז כזה. מה הם עושים אחרי 5 שנים האלה? הם גדלים, הם מתפתחים. מתפתחים, אז זה כאילו נותן להם איזה כלים התפתחותיים. אתה נותן להם 5 שנים של שכירות זולה, שהם תורמים לאותה קהילה, ולאט לאט הם מגיעים למצב שהם בעצמם כבר יש להם את הניסיון. אתה יודע, יש קורס בפנים, אפשר ללמוד אקסטרה משהו. לי זה נבע מצורך אישי שלי, שאני, אמא שלי הייתה חד-הורית, והיא גרה במקום כזה ברוסיה. ברוסיה זה היה נהוג, היו בניינים רק לנשים. שלא יודע, מצב בעייתי יותר. והמקום הזה משקם אנשים. שם זה היה, טוב, זו מדינה קומוניסטית, אתה יודע, הסוציאליזם חגג שם, אז מן הסתם זה היה עיקרון מאוד חזק. אבל פה, לעשות את זה במדינה כזאת, אתה יכול לייצר תוכן, זה נכס אנושי ברמה אחרת לגמרי. כי אתה נותן כלים כדי שבן אדם מפרח, יתפתח בצורה הלא סוציאליסטית של רוסיה, כן? בצורה הישראלית והדמוקרטית היפה. אז זה ויז'ן כללי. אז הפואנטה שלי הייתה, קודם כל צריך להתחיל מקרקע. אוקיי? הדבר הראשון שאמרתי לעצמי, רגע, או שאני קונה מוכן, ובשביל זה צריך לבנות צעדים, או שאני צריך קרקע.
נכון? אחרי זה צריך אישורים מיוחדים, אחרי זה צריך את המרכזים, אחרי זה את הקבלן שיבנה, יש שלבים. ואני תמיד בונה לעצמי חלומות בראש שהם גדולים מדי, כאילו באופן מוגזם. אני חושב שזה טוב. כן, כי בסוף אתה אומר, אם יהיה לי בניין אחד, כבר טוב. כן. כאילו, אתה אומר, לא הצלחתי 5-6, הבאתי אחד, כבר עשיתי חלק. אז זה גם מה שאני אומר בעסקים באופן כללי, כשאתה לוקח יעד ואתה אומר, אני רוצה את היעד הגדול, אני חייב לעשות את היעדים הקטנים האלה, להגיע אליהם לאט לאט. נכון. במסגרת הזאת שלך, שבה אתה עובד, שאני מכיר את התחום, בוא נגיד חוגים אחרים, תחומים אחרים של ספורט, יש את הבנייה כשאתה עסק קטן, שיש לך בעצם כמה תלמידים, ואתה עובר וגדל לאט לאט, ואז אתה מגיע לשלב הקמת הצוות, שזה השלב הכי מסובך והכי בלגן והכי בעייתי בתוך המערך הזה. פתאום אתה הופך להיות מאישי, מאמן אישי, לעסק, לנהל חברה. ממש, ממש כן. ככה. וזה תהליך שהוא כואב. לא חברה של בן אדם אחד. נכון. זה תהליך שהוא כואב מצד אחד, כי כשאתה עובד לבד, א', אתה שולט הרבה יותר. כן. אתה מודע מה קורה באותו רגע, אתה בשליטה. ההורים איתך בקשר כל כן, הזמן. אתה יודע, רק אתה יודע. נכון, אבל אם מחר נופלים עליך 200 ילדים לאימון, אתה כבר מתחיל להתבלבל. כבר לדבר עם 200 הורים, זה כבר הרבה יותר מסובך, לוגיסטית זה כבר בלגן. אתה לא מצליח למצוא את היחס, אלא אם כן זה מה שאתה שואף. מבחינתך, אם אני הייתי עובד רק עסקי, כאילו אני רוצה מבחינתי שיהיה לי 200 ילדים, לא משנה איזה דרך יגיע. אבל זה לא המטרה. אני פה בא ממקום של לתת לילדים כלים, ולתת להם את היחס האישי. אתה לא יכול באמת לתת את היחס האישי ל-200. נכון. כמו שאני עכשיו בבית ספר, יש לי 30 תלמידים בכל שיעור, אני לוקח ישיבה, יש לי 8 כיתות, איפה באמת? יש לך 45 דקות. אז לשם זה אני מתחיל מקטן. לאט לאט. אני אקח אותך רגע לנושא המקורי של הפודקאסט שלנו, זה שיווק ופרסום. קודם כל, מה אתה עושה היום כדי לשווק את העסק? מה אני עושה היום בשביל? כמו שאמרתי, יש לי יעדים קטנים, וסיפרתי לפני כן, התחלתי כמאמן אישי, מאמן כדורסל, כשכיר, אחרי זה התחלתי אימונים אישיים באופן עצמאי קצת, והתגייסתי, הייתי מאמן חדר כושר, זה היעדים הקטנים, התחלתי ללמוד, מה זה בעצם התחום? להיות מאמן, מי שחקן להיות מאמן, שונה לגמרי. והתנסיתי, הייתי שכיר, פרילנסר, והיום אני פתחתי חוג משלי, שהוא גם דרך מתנס, אבל אני עצמאי. וכמו שאתה אומר, התחלתי מקטן, כמו שאומר, אני חושב על המרכז, ואז אני אומר, אוקיי, קודם כל אני צריך שיכירו אותי. לא יכול לפתוח, אפשר אולי, כן, יש אנשים. אין לי את הכסף כרגע, או את ההשקעה, החלטתי לא להשקיע עכשיו מיליונים ומאות אלפי שקלים, לפתוח חדר כושר, לפתוח מרכז, המון כסף. אולי, וגם אני מרגיש, אני בן אדם שלא ישר יקפוץ למים, אלא כן יקפוץ למים, כן יתנסה, אבל לא להיות פזיז. אז אני מתחיל מחוגים, התחלתי כחוגים, מה שאני מכיר, אוקיי? מה שאני טוב בו. התחלתי, היום יש לי חוג כדורסל, שמהמקום שהתחלתי, וגם את החוג הספורט. שניהם אני נותן להם אותם כלים ערכיים, חינוכיים, אבל בחוג הספורט שלי, שזה, כמו שאמרתי לך, הוויז'ן, שהילד יש לו בחירה. הילד חווה שם, מתנסה בענפי ספורט שונים, ובנוסף לזה הוא גם מקבל את הכלים. כן, אבל איך אתה משווק אותו? איך אתה מביא לשם לקוחות? אוקיי, איך אני מביא לשם? אז כמו שאמרתי, אני מורה לחינוך גופני. השנה התחלתי להיות מורה לחינוך גופני, יש לי 170 תלמידים שאני מלמד. 170 תלמידים, זה 170 משפחות. ואתה כבר אנשים מכירים אותך לאט לאט. זאת אומרת פה לאוזן. פה לאוזן, בשטח, אני עובד בשטח. אני בנוסף לזה משווק ברשת חברתיות קצת, פייסבוק, בעיקר. תספר לי על זה. מה לפרסם? תספר לי מה אתה עושה בפייסבוק, מה אתה עושה ברשתות חברתיות. אוקיי. אז אני קודם כל מציג את מה שאני מנסה להעביר את המסר, את מה שאני בעצם, את החוג הזה, דרך פוסטים של כתיבה, דרך סרטונים, שהיום כיום החוג כבר מתנהל ויש לו קבוצות, אז יש לי סרטון ואני מראה מה יש ואני מסביר וכותב, גם קצת מציג את עצמי בתוך הסרטון, ומעביר את זה לקבוצות פייסבוק ציבוריות, היום גם לוואטסאפים, לאנשים שאני מכיר. לא ממומן. לא ממומן. יפה.
ולמה נגיד פייסבוק דווקא, כן. ולא אינסטגרם וטיקטוק? כן. אז פייסבוק זה מרגיש לי יותר מקום נוח באמת. שזה לא... למי זה נוח? נוח לי. לך? כן. אוקיי. דרך אגב, חוק מספר 1 בעסקים, נוח לכם, אתם בבעיה. נכון, אתה צודק. אז יש לי גם, פתחתי טיק טוק ופתחתי אינסטגרם, אני גם משווק באינסטגרם, אבל אני לא, כמו שאמרתי לך, אני חי את השטח, פה לאוזן, אני... אל תבין אותי לא נכון, מה שאתה עושה, באופן כללי, מאוד נכון, אבל לא מהזווית שאתה עושה את זה. מה שאתה עושה בפועל, הוא מצוין, שוב אני אומר, אני בא מניסיון של, היו לי עסקים של חוגי כדורסל, שקידמתי במשך שנים, כדורגל, שחייה, גלישה, אני שוחה בתחום הזה של להביא תלמידים למורים בתחום הספורט, אוקיי? אני יכול להגיד לך שפייסבוק זה המקום הכי טוב שיש. למה אני אגיד לך פייסבוק? יש איזה סיבה. ברור שיש לזה סיבה. אז הסיבה שעכשיו העלית לי זה בעצם שההורים נמצאים שם. הקהל יעד. כן, הקהל יעד שלי. אבל זה רק קהל יעד אחד. נכון, אוקיי. אתה עושה את זה נכון, אבל אתה ב-60% מהדרך. למה אני מתכוון? מצד שני אני כן עובד עם הילדים, אבל בשטח. בדיוק. יש בחלק הזה של הגילאים הצעירים, קודם כל יש לך... אני עובד מגן עד כיתה ו' כיום. אוקיי, אז גנים אני בספק אם הם יהיו בטיקטוק, אבל באופן כללי, אם אתה תחשוב על זה ככה, היום הקהל הוא מאוד מפוזר. פייסבוק הוא בעיקר חבר'ה מבוגרים יותר, נכון, זה גם סבא סבתא נמצאים שם, וגם אבא אמא יכולים להיות שם, אבל היום... הילד עצמו נמצא בטיקטוק. גם הילד נמצא בטיקטוק, וגם האבא יכול להיות בטיקטוק. גם האבא. אז נגיד, בגלל שטיקטוק זה פלטפורמה רחבה, מבחינת קהל יעד, יש שם קהלים מטורפים, פייסבוק זה הפך להיות סוג של אתר חדשות גם. כן, הנישה היא אחרת, אבל לפייסבוק יש יתרון אחר. כשאתה נכנס לפייסבוק, בדרך כלל יש לך יותר זמן. זאת אומרת, אתה לא, טיקטוק, אתה יש כל כך הרבה תגובות. אתה בקשר של 15 שניות. כן. טיקטוק הוא מאוד קצר, הטווח שם הוא מאוד קצר. פייסבוק לעומת זאת, הטווח, אתה מראש לא תפתח את האפליקציה, אם אין לך כמה דקות. נגיד יוטיוב, אתה תמיד תפתח כשיש לך זמן לשבת לראות סרטון, אתה לא תפתח יוטיוב כשאתה ממהר. נכון. בוא נגיד ככה, זה לא אפליקציית מעלית. בסדר? עזוב שהן לא עובדות במעלית, אבל זה לא אפליקציה שאתה אומר לעצמך, אני יורד מקומה עשירית לאפס, אני אפתח אותה. טיקטוק אתה תפתח, כי אתה תספיק לראות. מה שאני מתכוון להגיד זה שיש הרבה רבדים. הסיבה שאתה לא עושה טיקטוק ואתה לא עושה אינסטגרם, זה כי אתה לא מסתדר עם הנוחות שלך לפלטפורמה הזאת. כן. וגם אני כרגע בחרתי. הבחירה שלי, אתה יודע, אתה יכול לקרוא לזה תירוצים, בחירה. מה אם היה כלי שיכול לקחת את החומר של פייסבוק ולהפיץ לבד לשתי הרשתות האחרות? נכון, יש באיזשהו... מיליון כאלה. יש, נכון. אז אני עכשיו בדרך הזאת, ואני שואף לזה, ואני רוצה להתחיל, והתחלתי קצת, אבל יש סרטונים שעובדים בטיקטוק, ויש סרטונים שלא. זאת אומרת, מה זה עובד? מה זה משנה? מה זה משנה? לא, אני אומר, השאיפה שלי זה למשוך את הילדים לחוג שלי, נכון? מה זה משנה, אבל אם זה יעבוד או לא יעבוד? נכון. אי אפשר. זה גם החוג שלי, מה זה? הוא מנסה, ואם לא עובד, אז זה לא עובד, מנסים משהו חדש, כן? זאת מהות של עסק. נכון. אתה מבין? בסוף הרי בעלי עסקים, למה אתה נכנס לעסק? אתה מראש נכנס לסיכון. בוא נגיד לך ככה, אם היית בן אדם בטוח, אם היית בן אדם שהולך רק על, אתה יודע... כנראה לא הייתי פותח את לא הייתי פותח את העוסק בכלל. נכון. אז כל הקטע שלנו כבעלי עסקים, אנחנו לא יכולים ללכת על בטוח. אסור ללכת על הדברים בטוחים. בגלל זה אני אומר, נגיד, יש לי חבר קרוב, תקשיב, עסק מדהים, נותן תוצאות מטורפות ללקוחות שלו, לא מוכן לפתוח שום רשת חברתית. לא מוכן להיפתח לעולם. ולמה? הוא מרגיש שזה פוגע בתדמית שלו, שהוא בנה לעצמו תדמית יוקרתית כזאת של מישהו מיוחד שפונים אליו באירועים כאלה ספציפיים, הוא בתחום הפיננסי. אוקיי. ואני אומר לו שהוא מטומטם. עכשיו, למה אני אומר לו שהוא מטומטם? מסיבה אחת. ברגע שנוח לך, אתה בחיים נוצא צעדים קדימה. מה שאומר זה שמאחוריך יש מישהו שלא נוח לו, והוא רץ. השאלה אם הוא רוצה, זה האם הוא רוצה להתקדם, האם הוא רוצה... אין דבר כזה לא להתקדם, בעסק אין, זה או שאתה חי או שאתה מת, אין לעמוד במקום. השאלה אם הוא מרגיש, כמו שאתה אומר, הוא אמר שהוא מצליח, הוא משגשג, והוא מסופק ממה שיש לו. כל אחד אני יכול לספר לך סיפור בנושא הזה? כן. אני גדלתי חלק גדול מהחיים בלוד. בלוד יש איזה פלאפל ברחוב הרצל,
שהיינו באים אליו אחרי הבית ספר, מקום קטנצ'יק כזה חמוד, יש שם איזה סבא וזה. גם פה יש באשקלון כמה... יש כמה, אני פשוט, זהו, מה שיש באשקלון מפורסם מאוד, לכן לא רציתי לציין. אז כשהייתי נער, היינו באים לאכול שם, ותמיד הייתי אומר לחברים, זה חבל עליו, כאילו עוד מעט הוא יעלה מעל. מה פתאום, הוא 50-60 שנה פה, סבא שלו, אבא שלו, זה כולם הקימו, הוא יישאר פה לתמיד. כמה שנים אחרי זה, אני כבר אחרי צבא, אחרי זה, ואני מגיע לאזור, לידו יש פלאפל שווארמה כזה גדול, יפה, כולו מטופח וזה, והבחור כבר לא קיים. עכשיו, הוא לא קיים בגלל שהוא לא נתן, הוא לא חסם את הדרך לאף מתחרה בשום דבר חדש. הטעם הוא נחמד, אבל האנשים האלה כמונו כבר לא שם, אלה שאכלו אצלו פעם כבר לא גרים שם, הקהל עזב, הוא לא התקדם באופי שלו לקהל חדש, הגיע מתחרה, צעיר יותר, נמרץ יותר, חזק יותר, שכן הסתכן וכן עשה את הצעדים קדימה ופשוט אכל אותו. עכשיו אותו דבר אמרתי לחבר שלי, אמרתי לו תקשיב, אתה תעמוד במקום מישהו יעקוף אותך. מתישהו. אין מה לעשות, זה החוקים. עסקים זה ג'ונגל בכל מובן המילה. נכון. אתה מבין? כן. זה משהו שצריך לקחת בחשבון בסוף, אבל אתה, בוא נגיד לך, יש את היתרון השני. אתה צעיר, נמרץ, ויש לך תוכניות, ואתה להפך יכול להיות זה שרץ. נכון. אז זה נגיד משהו שצריך, גם בשיווק שלך, לנצל אותו לכיוון הזה של לצאת מאזור הנוחות, וכן לעשות, וכן לנסות, ולא יצליח, לא נורא. אף אחד לא זוכר את זה. אז כן. תסמוך עליי, אף אחד לא זוכר, הוא עושה את הסרטון שלא הלך לו בטיקטוק, לא נורא. נכון, נכון. עכשיו, תספר לי קצת יותר על העניין הזה של עסק כזה, שהוא עסק קטן יחסית, הוא מבוסס בן אדם אחד. מבחינת ניהול, אני פשוט יודע שיש הרבה מהאנשים שיצפו בנו, הם באמת עסקים בסגנון הזה. איך אתה מתנהל מבחינת איזה תוכנות אתה משתמש, מבחינת שיטת עבודה, מה הכלי, הפורמט, בוא נגיד, הכללי, המערכת ניהול עסק שלך, שיש לך היום? איך אתה עובד? אז אני עובד בדרך המתנ"ס היום, זה הכלי העיקרי שלי. הם מפרסמים אותי במרכזים הקהילתיים שלהם, ואני מפרסם את עצמי דרך הפייסבוק, רשתות חברתיות, אינסטגרם וטיק טוק. וואטסאפ, גם כן, ושיחות טלפון. ומה לדעתך יהיה נגיד הצעד הבא בגידול של העסק? מה השלב הבא שאתה הולך לעצם? קודם כל אני מרגיש שאני עדיין צריך עוד לקדם את זה. זאת אומרת שלמלא את החוגים, את הקבוצות שלי. אתה עוד לא במקסימום שלך. כן. זאת אומרת שלא הגעתי לפיק שאני שואף, שמשם אני רואה את עצמי מתקדם עוד. זאת אומרת לפתוח את המרכז בסוף, צריך שיהיה לי איזה כמות ילדים, לדעתי עוד כמות. כרגע אני חושף את עצמי, ומשם, מהחשיפה, יגיעו הילדים. אוקיי. זה הכלים שאני עובד איתם כיום. הבנתי. זאת אומרת, עוד לא הגעת לחשיבה של השלב השני, כרגע אתה אומר, אני אגיע, אני אמלא את מה שיש, ולאט לאט אנחנו... כל הזמן, ברגע שעולה לי משהו, רעיון, גם אם זה לטווח הרחוק, אני כותב. אני כותב, אני רושם, אני מסמן, אני מזכיר, ואז, מתי שאני ארצה, יהיה לי, זה רשום. יפה. מישהו אמר לי פעם אחת, מה שלא רשום לא קיים. נכון. ולפעמים אתה אומר, וואלה, איך, אני זוכר, היה לי רעיון, איפה הוא נמצא? למה אני לא זוכר אותו? ואז פתאום אני אלך רגע לתיקייה שלי, אסתכל, ואני אשמח, ואתחיל לעשות את זה. אפרופו, אם כבר נתת טיפ אחד, אני אשמח מאוד, אם יש כרגע איפשהו, מישהי שחושבים לפתוח עוסק פטור, להתעסק בעולם הספורט, לאמן ילדים, אני רוצה שתיתן להם איזשהו טיפ, מהניסיון שיש לך בתחום הזה, לעזור להם לפתוח את העסק. כן. אז נסתכל על המצלמה. ואיך שאתה רוצה, אין בעיה. אז אני אומר, אני אדבר עליך גם קצת למצלמה. קודם כל, שני העקרונות החשובים שאני בעצם למדתי השנה, זה סבלנות ואמונה. זה, אנשים אומרים, זה, לא יודע, שם כאילו, זה משפט, מחץ, אבל באמת זה, אני מאמין בזה, וזה על בשרי למדתי את זה. שאתה, קודם כל, אם אתה עושה משהו יש לך רעיון, ואז אתה מיישם אותו, מתחיל לעבוד בעצם, ואז אתה מגלה דברים שלא ידעת, ואתה לא יודע אם אתה אוהב אותם, כן אוהב אותם, אתה יכול לעמוד בהם. ברגע שיש לך אמונה גדולה ברעיון שלך, אם יש לך רעיון שאתה גם מאמין בו, לך עליו. כי תמיד אני מאמין בחלומות,
ולהגשים אותם. אני חושב שבן אדם בא לעולם הזה, בשביל למצוא את הפוטנציאל שלו, בשביל לחלום בגדול, בשביל ליהנות מהחיים, בשביל לחיות ולא בשביל הכסף, או בשביל להגשים את החלומות. אז אם יש לך חלום, תיישם אותו, וצא אליו לדרך, ותוך כדי תמיד אתה יכול להחליט, כמו שאתה אומר, אתה מחליט, ואף אחד לא יזכור לך איזה, אתה תזכור איזה לעצמך, ותלך על החלום שלך. יפה. נשמע אבל קצת, אתה יודע, קצת בודד. בודד? כן. מה זאת אומרת? למה בודד? כל בעלי עסקים, אני חושב, כל בן אדם שפותח עסק, קצת בודד במובן הזה. למה אני אומר לך את זה? כי אתה מאמין ברעיון. נכון. ואתה סבלני כלפי הרעיון. אבל לא תמיד הסביבה שלך היא אותו דבר. נכון. אז יש מידה של בדידות לבעלי עסקים, אז אני תמיד אומר את זה לבעלי עסקים חדשים, תהיו מוכנים לזה. ישב אצלי בעל עסק לפני שבוע, שאמר לי שאמא שלו נגד זה שהוא מאמן אישי. אוקיי? הבן אדם מאמן אישי, אין פה, זה עסק לגיטימי לחלוטין. ואמא זה משהו רגיש. בדיוק. וזה, הוא אומר שהעסק דשדש תקופה, ואז הוא קצת לאט לאט עולה, והמשפחה שלו כאילו מוטרדת, כי יש לו תואר בכלל במקצוע שבאמת רלוונטי. לא כל כך תומכת בו קצת. ואז נוצר מצב שאתה באמת מרגיש בדידות מסוימת, אבל זה חלק מזה. נכון. צריך להמשיך להגיד, זה לגמרי חלק מלהיות בעסק. אז אני אמר עוד משהו, חשוב שיהיה לך אנשים תומכים ומאמינים בדרך. זאת אומרת שבמהלך תשאב או תמשוך את האנשים שאתה בעצם, שמאמינים בך, כן. ואנשים טובים, ולא אנשים שלא עושים לך טוב. ואז ככה זה ייתן לך טוב. זאת אומרת שאם ההורים כרגע לא תומכים בך, אז אולי החברה, ותשאב עליהם. כי לא תמיד האמונה רק שלך, היא בעצם תחזיק אותך. לא כולם יכולים. לא כל אחד יכול. חד משמעית. אז אתה אומר, זה גם חשוב לדעת. חשוב. אילן, אני רוצה להגיד לך המון תודה. הגענו לסיום הפודקאסט שלנו, אני חייב להגיד לך שאני לומד מכל בעל עסק שמגיע אלינו לפודקאסט, ואני רואה תמיד דברים חדשים, ואני חייב להגיד שאני מאוד אוהב לראות בן אדם שהוא, אתה יודע, צעיר, נמרץ, ורוצה לבנות ממשהו קטן, משהו עצום וגדול. כן. וזהו, רציתי להגיד לך המון תודה. תודה רבה. תודה שהגעת. אז אני מקווה גם אני מזמין את כולם, את כל מי שחושב שהילד שלו צריך עכשיו לפרק פורקן רגשי בתקופה הזאת, גופני, ושמישהו יאמין בו, ולתת לו את האפשרות הבחירה. הוא מוזמן לבוא אליי, לחוגים שלי באשקלון, ולפנות. מדהים, מדהים. תודה רבה לך, ערן. תודה רבה.